Again. Need a basket to go in there. It's 9:30, they're gonna come out. This is just you play, we have to look crazy. My life happened. You get the hot dog. Use the truck. But you have to buy okay, Wilson, scrap. Look to see you. No, what's going to be? Oh, yeah, what's going to be with the, somebody asked me, what's going to happen with the woman in your car? They going to have a place or not? I said that? Yeah. We don't know. I sent out an email. Why? We're working on it. Check for sure we're gonna have a second one, no matter what. Oh yeah, I'm sure. Yeah, a lot of women aren't gonna be able to. Yeah, it's only one day. Sunday. Social distance, please. Social distance. Social distance. You're outside. You don't need to. Yes, you still have. לא, אם אתה רוצה ממני, כאילו שיש לי איזה משהו, אני יודע מה. תשמע, אגיע לך ל-60 שנה, מה אתה רוצה? זה הכל זה, הכל זה, צ'יקה וחיים. איפה לחבר? איפה צ'יקה וחיים? גימי, גימי, זה את...
לא, זה האוניברסיטה של הרבי הקודם. לא, הרבי הקודם, הרבי הקודם. פרידיקי רבי. זה פרידיקי רבי. זה פרידיקי רבי. למה רבי קקה? לא יכולים להבקר למשהו יותר נורמל ממש כזה? כן. פלס עליהם. once you En zal zijn de maat om alle broches, en alle bistof. En de alef met alle alefs. En de bees met alle bees. Wij zijn alle zaag bees. Hier alle bees van ons met dat van vijf. Careful, be careful. Yeah. No. תביא פאפקורן יותר גדול, אני בשרי היום. כולם בשרים, מה ידעתם שפיצה פיצה? לכן אני הייתי בשרי שידעתי. זה לא פיצה פיצה, זה לא פיצה פיצה פריים. Here, no taste. No? Eight years already. No, it's not that I... No, I can't. Many was the clothes. Speak up, shooting your mouth. Wow. You know, יש לו את הקר, הספיץ שלו, הוא מוכן, יש לו, הכין... צביק, אתה... מתי הספיץ שלך, יו אישה? תביא את התוכניה. תביא את התוכניה. יש לך פיצה חלבי, לא חלבי? ברוך אשר צביע, לא צבינו, שחקויים. אתם ברכה, אתם ברכה. אתם ברכה, אתם ברכה. שנה באה, אשתך תשתת פה, ואתם תשתת פה, וילדים וכולם. חיים לחיים. כל המברך מותר. היום זה רק כובד. פול כובד. פול מת כובד. פול מת כובד. פול מת כובד. מתכבוד צריך לעבוד. כבוד. הבאתי את הספר, הבאתי גם עוד דבר מהזאת, לא יודע, אני לקחתי, לא הכנתי, זה כאילו שם עושים חיים, לא? זה דבר, יש לי דבר מהזאת גם כן, אני לא הסתכלתי, אני אגיד לך את האמת, אני כל כך רצתי, כי הייתי, לא יודע, הייתי עסוק. יש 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 יש
אז בטח מה זאת. לעבור את זה יכול להיות טעות איתו. תחשוב שאתה יודע, אי אפשר, אי אפשר. תביאו, למה לא שמת אור? באמת ש... יש כמה? אני הייתי יודע, אני מביא לך כאן אור. איך תסתכל? עכשיו, אין. תראה, תראה, כמה פתחתי. לא פתחתי. אתה ממש מלאך. לא פתחתי. אתה ממש מלאך. לא פתחתי, אתה ממש מלאך. אמן ואמן. אתה יכול לזה? תגיד, אתה רק כהן, לא? אתה יכול לזה בך. אתה נותן? אתה נותן, ואין יפה מותן. אני לבר.